האולפן הפתוח, חזרנו. תודה רבה לכל התגובות שלכם פה, פשוט מדהים. אני לא יודע, יש לכם טלפון הפרטי, זה מגיבים המון כאן בתוכנית. חברת הכנסת מיכל וולדיגר, אהלן אהלן. אהלן אהלן, לגמרי. יפה, קודם כל תודה שבאת. אני רוצה לשאול אותך, שאלתי גם את מאי גולן, לפני כל הדברים האחרים, יועמ"שית וכל הסיפור מסביב, מתי הממשלה הזאת תקום? או בעיני, למה היא לא קמה? בעיניי קום תקום. טוב, זה ברור שהיא תקום. קום תקום, וכן, הייתי שמחה שכבר הייתה קמה, בשאיפה שהיא תקום כמה שיותר מהר. אני מניחה שזה דברים של אחרונים, אתה יודע, עוד לעשות מכה בפטיש, כי מרכבה טובה צריך להרכיב כמו שצריך, כדי שאחר כך תיסע הכי חלק שאפשר. כשאת אומרת מרכבה טובה, את מתכוונת לכך שמה, שהמרכבה הזאת גם תצליח בלי מקל בגלגלים או לא להתעקע בבוץ ו... תגיע ליעד, לדברים שהיא מבטיחה. כן. אם אני מדבר על הציונות הדתית, שלא נאבק, לא נאבקה על תיק המשפטים. היא נאבקת בעניין המשפטי, אבל לא על תיק המשפטים, שזה היה חלק מהבטחת הבחירות למשל. נכון, אנחנו נאבקנו באמת פחות על תפקיד, אלא מה התפקיד יכול לתת. כלומר, התפקיד הוא הפלטפורמה, הוא לא המטרה. כדי לעשות את השינויים שאנחנו מאמינים, שיהיו טובים לכל מדינת ישראל. ואני בהחלט חושבת שהיה... ככל שאנחנו, אני לא רוצה שיהיו עוד פיצוצים, אני רוצה שזה כבר יסתיים ונגיע באמת בסוף להציג בפני מדינת ישראל, בפני אזרחי מדינת ישראל, את הממשלה הטובה ביותר. אבל כל מה שנעשה עד עכשיו, זה לא כי זה רוצה את זה, וסחטנים, לא סחטנים, בוא, זה אנשים שבאמת רוצים לעשות טוב, וזו טבעה של, אתה יודע, אנחנו באמת נהיה קואליציה די הומוגנית, אנשים רוצים להשפיע באותם מקומות, אז סתם יש כל מיני... שאלה איפה תתגמשו ואיפה לא, כי אני רואה למשל את הדרישות של יהדות התורה, שלא קשורות אליכם. כן, אנחנו כבר חתמנו, אתה יודע. כן, נכון, נכון, אבל את יודעת, למשל, נושא השבת, שעולה ביהדות התורה, ואז בליכוד אומרים, לא, אנחנו ממשיך לייצר חשמל גם בשבת, מהטעמים, תקראו לזה אולי ביטחוניים, יש טעמים גם אחרים, יש לפעמים גם דברים שדוחים, כן, אין ספק. אבל את הציונות הדתית אנחנו לא רואים נאבקת בשבת או בדברים האלה, וזה ציונות דתית, לעומת מה שאנחנו רואים ביהדות התורה או אצל ש"ס. קודם כל לא נאבקים בשבת, אתם מתכוונים לנאבק עבור כן, שבת. כן. אני לא יודעת בדיוק... לצערי צריך להיאבק בשבת היום, בשבת שהם פתחו לנו, הם ניסו לפתוח אותה מכל הכיוונים. אז תראה, אני לא נכנסת למה בדיוק ש"ס ומה בדיוק יהדות התורה, כל אחד ממה הוא דרש. אני כן ראיתי, שמעתי, שהם לא רוצים שעכשיו יפסיקו לייצר, אלא שימנו עבורם את הגנרטורים. אבל אני לא רוצה להיכנס לזה כי זה שלהם. לנו השבת חשובה, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה בביתו. אנחנו לא קופים שום דבר, אבל בהחלט המרחב הציבורי, אנחנו מדינה יהודית, מה זה מדינה יהודית? סטטוס קוו. אז יש, בדיוק, יש דברים שצריכים להיות כלפי כולי אלמה, שזה ברור שזאת שבת, וזה יום המנוחה, וזה לא רק ברמה הדתית הלכתית, זה גם ברמה הסוציאלית, לאנשים מגיע לנוח בשבת, ולכן אנחנו בוודאי, השבת חשובה לנו, ובוודאי יש לנו בתוך ההסכמים המלאים גם דברים חשובים בקשר לשבת, אבל... בואו, אנחנו לא נמנע את הקמת הקואליציה בגלל דברים כאלה ואחרים. ההסתכלות היא באמת יותר רוחבית, ואני מקווה שגם יהדות התורה וגם ש"ס וגם אנחנו וכמובן הליכוד נצליח להגיע לדבר המוגמר והטוב הזה כמה שיותר מהר. תראה, יצא לנו לדבר לא מעט, גם לא בשידור, ואני יודע כמה הרווחה זה נושא שבוער בך כל פעם, תכתבו ככה ותעשו ככה, והדברים שכל כך מפריעים לך ברמה אישית, ואני חושב שרוב הציבור לא חשוף אפילו ל... נושאים האלה, כמה הם חשובים וכמה הם מהותיים כאן במדינה. ממש, ממש כך. הנושאים החברתיים הם נושאים מאוד חשובים לי. שאגב, בתוכם אני גם מכניסה את הנושא של הבריאות, של למה בן אדם צריך לחכות שנה ל-MRI. למה בן אדם צריך לחכות... או לשלם. או לשלם, לחכות שנה לפסיכולוג, או לקבל איזה שירות מקצועי שהוא צריך אותו עכשיו, בוא תחכה עוד שנה, שנה וחצי, לאינטק במקרה הטוב. זה לא צריך לקרות. יש לנו את חוק בריאות ממלכתי, יש לנו חוקים טובים, צריך ליישם אותם. יש משהו שקורה בין החוק לבין היישום בפועל. ואלה דברים שאת רוצה לעסוק בהם לגמרי, גם עכשיו? לגמרי, באתי... כי אני מסתכל, תראי, את לא מאתמול בפוליטיקה כבר, ואת במקום מאוד טוב במפלגה, הגיע הזמן לקפוץ כיתה. זאת אומרת, מגיע לך, אם נקרא לזה ככה. אז אני אגיד לך משהו בו. אז קודם כל, אני חושבת שהכנסת היא מקום עבודה מעולה, ואפשר לעשות שם שינויים שחבל על הזמן, שינויים חברתיים, שינויים כלכליים וביטחוניים בכנסת. יש המון עבודה ומקום מאוד חשוב. בוודאי שכשאתה מגיע להיות שר או סגן שר, זה בוודאי סוג של, זה עבודה, יש שרואים בזה קפיצת קומה, איך אמרת, כיתה, ויש שרואים בזה, זה סוג עבודה אחר, זה יוצר ביצועי.
זה הרשות המבצעת, זאת הרשות המחוקקת. וכאן יש מה לעשות, וכאן יש מה לעשות. ואומרת לך פה עכשיו, שבכל מקום, כל תפקיד שאני אקבל, אני אהיה שם במשמעותית. כי לא התפקיד עושה את האדם, אלא האדם עושה את התפקיד. ואני, אני, לא יודעת, סיפרתי לך מקודם שביקרנו אני, יחד עם אלמוג כהן ולימור הרמלך, כן, במעון סגור מסילה. מעון לנערות... הוא כתבות בנושא. כן, כן, באמת מעון נור... בקצה, קצה, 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 קצה. אתה יודע מה מכאיב לי? שאנחנו נהפכנו למדינה שמי ששולט בה זה הפקידים. שאנחנו באים ועושים ביקור לאור כל מיני דברים שכתבו על המעון, והבנות הכי חשובות לנו, וחשוב לנו שיאספו, ידעו לאסוף את כל השברים שלה, של הצעירות המקסימות הללו שעברו וקיבלו סתירות לחי. ודיון מצוין היה, והיה דיון מקצועי, ויום למחרת אנחנו קמים, ופותחים את החדשות, ופותחים את העיתונים, ואז מרוח, הציונות הדתית, עוצמה יהודית, באים לדבר על התבוללות, והם באים בעצם עם, עם ההתבוללות שווה אג'נדה ימנית רדיקלית. אבל אני אגיד לך מה השאלה כאן, השאלה כאן... אני אומרת, הם באים, הם מביאים, הפקידים. לא, כזה דיפ סטייט, השאלה מה אתם עושים עם זה, כי אנחנו שומעים כאן משרות אמון ליועמ"שית, משרות אמון למנכ"לים, בסופו של דבר זה זה. האם אתם באמת הולכים לשנות את זה, או, ש... או שניפגש כאן עוד שנה ועוד פעם נמשיך לדבר עליהם? אני בהחלט, בהחלט חושבת שצריך לשנות ואנחנו נשנה את זה. יש דברים שצריך להבין. אנחנו מדינה דמוקרטית, דמוקרטית זה אומר שלטון העם. העם אמר את דברו, העם בחר בממשלה ימנית מאוד מאוד ברורה, מאוד חד משמעית, ולא שמי שישלוט בנו זה הפקידים. אני מאוד מכבדת את הפקידים, יש מקום מאוד מאוד חשוב לאנשי מקצוע, אני לא מזלזלת בזה, אבל הם צריכים להבין שהם אנשי מקצוע ולא קובעים את המדיניות. משרת אמון? משרת אמון. היית עושה את זה מיידית? צריך, זאת אומרת... צריך לעשות... מיארה צריכה לעבור איזה מבחן כשירות או... אני יודעת שמיארה חתמה... היא תשגע אתכם הרי, היא משגעת אתכם כבר מעכשיו. לפני שהיא נכנסה לתפקיד, היא חתמה על מכתב הסכמה, שהיא מבינה שבמהלך, שיכול להיות שבמהלך הקדנציה שלה, בעצם התפקיד יפוצל, ולא יהיה עם שתי הסמכויות גם יחד, גם ייעוץ כן, וגם... כן, מה שגדעון סער הבטיח. הוא בעצמו הבטיח ואמר, אז היא יודעת את זה. אז אני לא אומרת עכשיו... לא, אבל ידע אולי שזה לא יקוים, אלא רק הבטחה. בסדר, אבל אנחנו לא... מה שבחרת, זה מה שקיבלת. זאת אומרת, חתום, זה מה יש. והיא חתמה, ואנחנו מתכוונים לעשות את זה. האם זה יקרה הרגע מחר, או שזה יקרה בעוד שבוע, שבועיים? לא יודעת להגיד לך. כן, אבל יש הבדל בין הרגע מחר או שבוע, שבועיים, לבין עוד כמה חודשים. זה יקרה, ואנחנו חושבים שזה מאוד מאוד חשוב שזה יקרה. וזה לא בשבילך ובשבילי. זה בשביל מדינת ישראל, שיהיה לנו מערכת חקיקה, מערכת שפיטה טובה, כי מישהו יעמוד על מערכת המשפט וידע לדאוג לה, ושלא יהיה, לא יחכו שנה וחצי לפסק דין ולתוצאות כאלה וכאלה, אתה פשוט מחכה ומחכה ושום דבר לא מגיע. ומצד שני, יהיה גם ייעוץ נכון וטוב לממשלה. אנחנו רוצים מצד אחד, ורוב העם רוצה, מצד אחד ממשלה חזקה, ומצד אחד מערכת משפט חזקה. וזה לא סותר אחד את השני, אבל שנדע לעשות את ההפרדה הזו, כי היום איבדנו את הבלמים, את האיזונים, הגיע הזמן להחזיר את זה, כדי שמדינת ישראל יהיה יותר טוב, וזה שנבחר, נבחר הציבור, הוא זה שינהיג פה מדיניות, ואנשי המקצוע יממשו אותה. תראה, אני מסתכל באמת על כל הדברים מסביב, ובפתח הדברים שלי, ואני מקשיב לך, ואני מקווה ש-40% מזה יתקיים. את יודעת, אני לא צריך את כל, אנחנו לא צריכים בעם ישראל, צריכים את כל המאה, אבל... אבל לאט לאט. אבל כן, בואו נתחיל עם משהו, כי יתחילו את פסקת התגברות, לא שאני בעד, אבל... זה האפשרות היחידה כנראה כרגע על הפרק, עד אולי חוק השביטה בהמשך, אבל הכל. אבל בפתח הדברים שאתה אולי נוכל לראות את הציוץ הזה של יאיר לפיד, שכתב היום, הוא ציטט, כי הזכרת את מערכת הבריאות ולכן הזכרתי בנושא הזה, הוא כתב, הוא ציטט את, הנה אנחנו רואים את זה על המסך, בכיר במערכת הבריאות, טירוף מוחלט, אנחנו חייבים שר במשרה מלאה, הוא ציטט את מעריב, ואז הוא כתב, נתניהו חלש, זו התוצאה. הוא שכח לרגע שהוא ראש הממשלה כרגע עדיין, נתניהו עוד לא ראש ממשלה. הוא לא הולך להפגנות, הוא יוזם הפגנות. כלומר, שר, איזה שר? ראש ממשלת מעבר, הולך, לא היה דבר כזה במדינת ישראל, והוא עוד אביר הדמוקרטיה, והוא שומר הדמוקרטיה. כלומר, גנבו לנו, הם גונבים לנו את הדמוקרטיה, הורסים לנו את הדמוקרטיה, ועלינו צועקים, אתה יודע, הפוסל, במומו פוסל. כן. אז בואו, אנחנו נקים פה שוב, אני חוזרת ממשלה. אתה יודע, ראיתי עוד ציוץ אחד שלו. של יאיר לפיד, שאומר על כך שארבעה אנשים לפחות מהקואליציה הנוכחית לא יוכלו להצביע על החוקים האלה, כי ממניע אישי, יש להם ניגוד עניינים. תגיד לי, מה, אתה נפלת על הראש? באמת, נפלת על הראש? בוא נפתח קצת היומן שלו. מה זה ניגוד עניינים? תגיד לי, אתה שהצבעת, ובאמת אחלה, על החוק שירותי הרווחה לאנשים עם מוגבלות.
הרי יש לו בת עם מוגבלות, אז מה? אסור לו להצביע? אסור לו להצביע? לי יש קרוב משפחה בבריאות הנפש, אסור לי להצביע? שנינו משלמים מס הכנסה, אסור לי לחוקק חוקים? כלומר, הוא מתבלבל, הוא פשוט מתבלבל לגמרי. כל חברי הכנסת, כל 120 חברי הכנסת צריכים להצביע על כל החוקים שהם חושבים שהם נכונים, כי החוקים הם לא אליהם, אלא הם חוקים שחלים על כלל מדינת ישראל. ולכן הגיע הזמן שהוא ילך הביתה. אני מקווה שכמה שיותר מהר נרכיב פה ממשלה, נגיד לו שלום, הוא ייפרד מהכיסא כמו שאני אפרד עוד מעט מהכיסא הזה. חברת הכנסת מיכל וולדיגר, אבל תחזרי אליו מדי פעם. בטח, בטח. חברת הכנסת מיכל וולדיגר, הציונות הדתית, תודה. תודה רבה, לילה טוב.